אז הנושא הבא שלנו, אחרי שדיברנו בעבר על טיפול בפיגמנטציה ועל השיקום הכללי של העור, נדבר עם דוקטור לריסה ברק, מומחית ברפואה אסתטית, בכלל על שיקום הנזקים של הקיץ בעור שלנו. אז מה קורה לעור שלנו בקיץ? מה קרה לו בקיץ? אז בעצם עונת הקיץ נגמרה, אבל היא השאירה אחרי נזקים כבדים בעור. זה עור יבש וסדוק, עם מלא כתמים חדשים, עם קווים וקמטוטים חדשים, וזה מרגיס אותנו. עור יבש הוא גם לא יכול לתפקד כראוי, כי בעצם התפקיד שלו זה תפקיד הגנה. דרך סדקים מיקרוסקופיים, כל מיני חיידקים, וירוסים, פטריות, יכולים להיכנס לתוך העור ולגרום למחלות קשות. זה גם לא בריא, לא רק פחות יפה. נכון. אז איך אפשר למנוע את הנזקים בעור, ואיך אפשר לטפל בנזקים אחרי קיץ? עכשיו זה עונה סתיו וחורף שאנחנו נכנסים. זה זמן טוב לטיפולים. זה זמן טוב לטיפולים. אז קודם כל אני אתחיל מבסיס. כל אחד צריך לדעת שטיפול בעור זה טיפול יומיומי. זה קודם כל לנקות את העור גם בבוקר וגם בלילה, לשים את הקרם לחוט וקרם הגנה לפני שאתם הולכים החוצה. כמובן שאלה דברים בסיסיים, פשוטים, שצריכים לעשות יום-יום. רציתי לדבר היום על טיפולים חדשים שנכנסו לשוק של רפואה אסתטית, ותפסו את כל העולם. זה מתחיל מארצות הברית, אירופה, וכמובן הגיע גם לישראל. כן. הטיפולים האלה, טיפול ראשון זה קליר ליפט. זה טיפול מבוסס על בסיס לייזר, שזה לייזר לא אגרסיבי. הוא לא מוריד את השכבה העליונה של העור. כן. עוצמת אנרגיה מאוד מאוד גבוהה, תוך ננו שניות. זאת אומרת שהכל מבוסס על ננו-טכנולוגיה. ואז מה הוא עושה בעצם? עוצמה גבוהה של העור נכנסת לתוך העור, וזה גורם לשיקום של העור מבפנים. אוקיי, יש לזה גוף בונה. זה בקרן של אור בעצם, ואז יש לזה איזה זה קרן לייזר. לייזר, אוקיי. עוצמה גבוהה, שזה גורם לייצור של קולגן. ואנחנו יודעים שקולגן זה בעצם בסיס של העור. זה גורם למיצוק העור. כמו שאנחנו רואים עכשיו, הטיפול הוא בכלל לא כואב, זה מאוד נעים למטופל. טיפול הוא קצר במשך 30 דקות. זה בעצם קוראים לזה lunch time treatment. זאת אומרת, בזמן ארוחת צהריים או במקום ארוחת צהריים, אפשר לקפוץ לרופא ולבצע את הטיפול. היא לא מרגישה כלום, ההבזק לא מרגישים חום, קצת חום וזה מאוד נעים, בלי קצוצים. צריכים תמיד להיזהר משמש. אבל אחרי הטיפול הזה יש איזושהי רגישות? אחרי טיפול בן אדם ישר חוזר לשגרה, אין תקופת החלמה, ובעצם אפשר להגיד שבגלל שזה טיפול מאוד פעיל, אנחנו יכולים בעזרת טיפול לעזור לבן אדם. קודם כל, למצק את העור, להוריד את הכתמי פיגמנטציה, להוריד את הקמטים, להוריד את הצלקות אקנה. אז ככה שטיפול מיועד לכל הגילאים. ואיך העור נראה אחר כך? עור נראה יותר בריא, יותר זוהר, גם צבע שלו משתפר. אבל יש אדמומיות? מיד אחרי הטיפול. אדמומיות מאוד מאוד קלה. עור ורטרט כזה מאוד יפה. כאילו אנחנו הופכים לגיל 18. רציתי רק להגיד שטיפול מיועד גם לאנשים צעירים, למשל צלקות אקנה. זה בגיל 13-14 כבר סובלים מאקנה ומצלקות אקנה. אז אפשר לטפל בעזרת קליר ליפט. ואז בעצם זה מעלים את הצלקת? כן. לגמרי? לגמרי. אפשר לגמרי להעלים את הצלקת. לא תלוי באיזה עומק הצלקת, כמה העור מצולק? זה תלוי, אבל לזה יש פתרון אחר, ואני אגיד בהמשך. זה גם רציתי להגיד שהטיפול הזה הוא מיועד לאנשים בגילאים 60-70, ששם הם מפחדים מניתוח, מטיפולים פולשניים. אז כמה טיפולים כאלה צריך לעשות כדי לקבל תוצאות? זה סדרת טיפולים, מ3 עד 5, בגיל צעיר זה מספיק 3 טיפולים בהפרש של 3 שבועות, בגיל 60, 70, 50 זה כמובן 5 טיפולים. הבנתי. טיפול שני, על מה שרציתי לדבר, זה טיפול יותר אגרסיבי, קוראים לו ארביום, יכול להיות שכולם כבר שמעו את השם, ארביום אין דיאק, שבעזרת עדשה מסוימת, העדשה פשוט מפצלת את הקרן אור. איך קוראים לזה? ארביום אין דיאק. זה טיפול לייזר. כן, ואז בעצם העדשה מפצלת את האור. אחרי טיפול אנחנו רואים על פני שטח של האור מין ריבועים קטנים, שיש נקודות איפה עבר הלייזר ונקודה בריאה. זאת אומרת שאנחנו לא מורידים את השכבה לגמרי. וזה עושה את אותו... מין נקודות. אותו אפקט? זה משקם את האור? אפקט אנחנו רואים, קודם כל אפקט מאוד מהיר וגם החלמה מאוד מהירה
שאור בריא שנמצא בין הנקודות פגות הוא מאוד עוזר לנו להחלמה. אז תוך יומיים-שלושה אנחנו רואים שיש את הקילוף קל של האור, ואנחנו יכולים גם לדעת לאיזה עומק קרן אור הולך ועם איזה עוצמה אנחנו עובדים. אז ככה שאנחנו יכולים לעשות פילינג קל, בינוני ועמוק. ושוב, אם יש לנו למשל צלקת אקנה מאוד עמוקה, אנחנו יכולים להשתמש בארביום. מה שחדש עכשיו, שתוך כדי סדרה אחת אנחנו יכולים לשלב את שתי טכנולוגיות. זאת אומרת, שמ5 טיפולים, למשל 3 אנחנו עושים את הטיפול שהוא פחות אגרסיבי, ושני טיפולים יותר אגרסיביים. או תוך כדי טיפול אחד, להתחיל מטיפול לא אגרסיבי ולסיים עם טיפול יותר אגרסיבי, למשל לקמטוטים מסביב לעיניים ופה. אז זה נותן תוצאות מעולות. יאללה, אקי, נראה לי אחרי התוכנית נלך על זה. אני משתכנע. אתם מוזמנים. זה גם נותן מצב רוח טוב. תודה רבה. בבקשה. תודה רבה. תודה רבה לריסה, תודה רבה גם לאלינה ולנה שהדגימו לנו, תודה רבה. תודה רבה.